נמצאת איתנו דוקטור אלה סאטלר. שלום לך. נכון, שלום, שלום וברכה, צהריים טובים. את גם עוקבת, שומעת, כמובן כל הקהילה הרפואית בישראל נמצאת מסביב לסיפור הזה. האם אנחנו יכולים להגיד שהאירוע הזה נמצא עדיין בשליטה? בינתיים כן, משרד הבריאות פועל באופן מעורר הערכה. העובדה שבאמת החולה הזה לא הגיע לבית חולים ופעל לפי הנחיות, בבית חולים כמובן היה יכול להזיק עוד אנשים והתקשר למד"א, בודד, כמו שבצורה מדהימה, מהרגעים הראשונים שהוא הרגיש סימפטורים, ככה שהוא הדביק כמות, אם הדביק בכלל, כמות מינימלית של אנשים. רגע, אז בואי נתעכב על הפרט הזה, כי גם פרופסור גרוטו אמר את זה. אנחנו לפחות בתחילת ההתפרצות בשבועות האחרונים, כשדיברנו על סין ודרום קוריאה, דיברנו על זה שגם בתקופה הראשונה, תקופת הדגירה, אפשר להידבק מאנשים שעדיין אין להם סימפטומים. זה לא ככה? אנחנו לא, אין מאוד קשה לדעת, כי ברגע שלפני שיש סימפטומים, באמת כרגע הבדיקות שיש יכולות למדוד נוכחות נגיף בדם, הן לא יכולות למדוד נגיף שהיה בעבר, אין לנו בעצם עדיין בדיקה טובה לנוגדנים של החולה. אנחנו יכולים למדוד ברגע שאנחנו, החולה מתחיל לפתח רמות מסוימות של נגיף בדם, אנחנו יכולים למדוד את זה. בדרך כלל חולים שאין להם סימפטומים, אם אין סיבה, לא בודקים אותם, ולא יכולים גם לבדוק כל חולה, כי המערכת תקרוס מכמות הבדיקות. כן. הנתונים, רוב המאמרים שנעשו עד עכשיו שבדקו את הדברים האלה, בדקו את הרמות הנגיף מהרגע של הסימפטומים והלאה, כי לפני לא בודקים. בגדול, ברגע שאתה נדבק, לוקח כמה זמן לנגיף להתחיל לעבור רפליקציה ולהתרבות ברקמות שלך, ולכן ברגעים הראשונים אחרי ההדבקה הרמות הן יחסית נמוכות, והבן אדם עקב העובדה הזאת הוא מדבק פחות. כן. תקופת הדגירה היא משהו כמו, מבודדים על אנשים 14 יום, אבל לפי מאמרים שיש כרגע, ויש כמובן מנעד, כי אנשים שונים אחד מהשני, אבל תקופת הדגירה של הנגיף הזה לפי עבודות שנעשו ופרוסמו לאחרונה היא כנראה 5 ימים. התגובה האמיתית, יש כמובן מנעד, ולכן באמת לוקחים את הטווח ביטחון הזה. עכשיו, עוד פעם, אם הוא נדבק לפני 5 ימים, יכול להיות שיש לו איזשהם רמות נגיפויות, יכול להיות שהוא סופר ספרדר, הכל יכול להיות. סביר יותר להניח שבשלבים הראשונים של ההדבקה, לפני שהיו לו סימפטומים משמעותיים, כנראה שרמת הווירוס בגוף שלו הייתה יחסית נמוכה. אמרת סופר ספרדר, וזה משהו שאנחנו מדברים עליו כבר בימים האלה, זה סופר ספרדר בבריטניה, סופר ספרדר באיטליה. אנחנו יכולים לדעת אם אותו ישראלי הוא סופר ספרדר? אנחנו יכולים למדוד את רמות הנגיף שיש לבן אדם הזה, ולראות אם יש לו כמויות נגיף גדולות ממה שתואר עד כה, ואנשים שיש להם כמויות נגיף גדולות, יותר, יש סיכוי יותר טוב שהם ידביקו אנשים אחרים. כי הנגיף הזה עובר בזה שהבן אדם מתעטש, בזה שהבן אדם משתעל, ואם יש לך רמות נגיף גבוהות, אז יש יותר סיכוי שהנגיף שהוא ישתעל אותו, ידביק מישהו אחר. כן. אז לפי רמות, עוד פעם, סופר ספרדר זה איזשהו הגדרה למישהו שידביק המון המון אנשים. כן. בגלל שהבן אדם הזה מבודד, פרום, סקנד זירו, הסיכוי שהוא ידביק הרבה אנשים הוא נמוך. אז יש פה סתירה, אי אפשר לקרוא לו סופר ספרדר, כי גם יש לו רמות נגיף גבוהות, כנראה שהוא לא ידביק הרבה אנשים בגלל שהוא כבר מודד. כן, אז את בעצם מרגיעה אותנו קצת, דוקטור. ואת, אני משתדלת. את משתדלת ואת עושה את זה, האמת, לא רע בכלל, בטח לנוכח העובדה שיש המון היסטריה סביב הסיפור הזה, ובטח לנוכח העובדה שלא כל כך יודעים מה לעשות. את מאמינה לדיווחים שאפשר לפתח חיסון מהר יותר ממה שחשבו? היה דיווח הבוקר על איזושהי חברה שדיווחה להתקדמות. יכול להיות שאפשר לפתח חיסון, אבל עד שיגמרו ביחסית מהר, זה עניין של מזל, אנחנו לא יודעים אם האסטרטגיות, הדרך שבה מפתחים חיסון זה להזריק לבן אדם איזשהו חלבון או איזשהו חלקים של הנגיף שיגרמו לתגובת חיסונית, יגרמו להתפתחות של נוגדנים. גם אם מצליחים להזריק דברים כאלה, אנחנו עדיין לא יודעים איזה תגובה חיסונית הם יפתחו, איזה תגובה של נוגדנים הם יפתחו. יכול להיות שיהיה לנו מזל, יכול להיות שלא, אבל גם אם כן, הבדיקה של הבטיחות של החיסונים האלה והייצור ההמוני שלהם בכל מקרה יקחו כמה חודשים טובים. Mm-hmm. אני מקווה שלפני זה יהיה לנו תרופות, בודקים עכשיו המון המון תרופות mm-hmm. שעבדו על נגיפים אחרים, חלק מהם מערות יעילות. אגב, את אומרת חלק מראות יעילות, ואני רוצה לשאול אותך, אנחנו הרי לומדים על זה שהרבה החלימו מהקורונה,
זה כתוצאה משימוש באיזושהי תרופה, או שזה פשוט משהו שחולף, משהו ויראלי שחולף? 80% מהחולים שנדבקים בקורונה יש להם מחלה קלה, או שהם לא מראים סימפטומים בכלל. אז זה קודם כל. זה אסימפטומטיים, כמו שאומרים. אסימפטומטיים, או מחלה קלה שהיא משהו... מחלה ויראלית שאנחנו מכירים... הסימפטומים הם שיעול, הם בעיקר שיעול, הם בעיקר חום, דברים כאלה, עייפות, כמו שאנחנו מכירים ממחלות שפעת ומחלות נשימתיות קלות אחרות. אז 80% יש להם את המחלה הזאת כמו שפעת, משהו כמו 10 ימים, שבועיים, והם מחלימים. ללא שום מעורבות חיצונית. אף תרופה כרגע לא מאושרת, יש המון המון ניסויים קליניים שרצים בעיקר בסין כמובן. אנשים שהמצב שלהם יותר קשה מקבלים טיפול תומך, הם לא מקבלים כרגע טיפול אנטיווירלי, כי אף טיפול, אלא אם כן הם במסגרת ניסוי, כי אף טיפול אנטיווירלי עוד לא מאושר. כן. טוב, תודה שהגעת אותנו, דוקטור אסקלן. תודה רבה על הפרטים האלה. השתדלתי מאוד.